אמרתי פעם למישהו, תבוא תלמד בישיבה, תלמד. אמר לי, אבל מאיפה יהיה לי כסף? אמרתי לו, ועכשיו? עכשיו אני עובד, יופי. אמרתי לו, וכמה אתה מרוויח? שש. יפה. אתה משלם משכנתה? פתאום, לא עשוי. גז, חשמל, מים, ארנונה? לא, מה פתאום, אני גר עם ההורים. יפה. כמה, בן כמה אתה? 26. טוב. 21 השתחררת מהצבא, אני עושה חשבון מהיר, אתה עובד כבר 5 שנים, אני אפר חשבון שלי, עושה, נגיד, חסכת כל חודש, לפחות אני מאמין שלפחות חסכת בחודש 3,000, 4,000 שקל. אם אני עושה חשבון מהיר של 5 שנים, אני מעריך שצריך לחתך בצד, לפחות זה 300 שקל חסכת, לא? מה? אין לי כלום. כמה יש לך? מינוס 15. אני אומר לו, אתה יודע שהבחור ישיבה פה יותר עשיר ממך? הוא אומר לי, למה? אמרתי, תראה, הוא אין לו אפילו מינוס 15 שקל, כי הבנק לא ייתן לו, כי אין לו כלום. ויש לו 20 שקל בכיס, אז הוא יותר עשיר ממך. מי יותר עשיר אתה או הוא? הוא! קם בבוקר בישיבה, נותן לי ידיים עם המים של הישיבה. צחצח שיניים, המשחת שיניים שלו, זה עלה לו יקר, זה מחזיק לו בערך 4 חודשים, שמפו שלו, הוא אוכל בישיבה, שותה בישיבה, תה, קפה, לומד, מזגן, מבסוט, יושן בצהריים, אוכל ארוחת צהריים שינה. לא עבדת, לפחות היית מתחתן, היה לך משהו לקנות. והכי מצחיק, גם אלה שאין להם, הוא לא חסך כלום בגיל 26. הוא מתחתן, הוא עושה חתונה ב-200,000. מאיפה כסף? אל תדאג, הולכים להביא לי מתנות של החיים. פתאום אחרי החתונה, הוא לא הוציא חצי. כך משכנתן שלם את האולם, טמבל. למה? כי אתה חי בלי שכל. וכל הרחוב, אני אומר לכם היום באחריות אחים שלי, כל הרחוב היום לא משתמש בשכל, השכל בכלל, השכל בגניזה. אנשים לא משתמשים בשכל אפילו בצחוק, בצחוק. לא בנהיגה, לא בכלום, בכלום. אני אומר לך, אתה מסתכל על בני אדם, אתה רואה אבאמים. תסלחו לי שאני אומר לכם את זה, אבאמים. אנשים לא חושבים. אם אדם מסוגל לשלוח אס-אמס באמצע נסיעה, זה בן אדם שאיבד כל שפיות. אם אדם מסוגל לעשות דברים שמסכנים אותו ואתה סובב אותו, זה אדם ללא שפיות. אם אדם יש לו ילדים באוטו ושולח אס-אמס, אבל זה אדם לא שפוי. אין לו ערך לחיים שלו וגם לא של אחרים. לא אכפת לך מכלום, אתה לא אפילו עצרת הפעם לחשוב. באת לשתות כוסית עכשיו. חשבת כמה אתה הולך לשתות? אני זורם. זורם זה מטומטם, סלח לי שאני אומר לך את זה.